שלום לכולם, והיום אנחנו בעוד סדרה של הכירו את לונה. עכשיו נתחיל. בואו נראה. קודם כל, יש לנו פה מלא ליצ'ים, ויש לו שועל שמאוד אוהב את הליצ'ים שנופלים, וקוראים לו לונה. פם פרם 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 פרם, שבי. אז אני ממש אוהבת את לונה, והיא ממש אוהבת אותי, פלוס ליצ'ים. היא כל הזמן מפצחת את הליצ'ים שהיא מוצאת על הרצפה. היא ממש מסטולית וטורפת ומשוגעת. ושכחתי להוסיף משהו, הורסת כל צעצוע שמוצאת. אז זה היה הסרטון שלנו להיום. הכירו את לונה. ביי.